שלום לכולם. ברוך הבא הרב. שלום. שלום וברכה. אנחנו באנו לפה כי השכינה נמצאת פה. כך כתוב. אמו אנוכי בצרה חלצהו ואכבדהו. גם כי ילך בגיא צל מוות לא יירא הרע כי אתה עמדי. כך אומר הקדוש ברוך. אנחנו לא בגיא צל מוות ברוך השם, אנחנו בארץ ישראל. אבל בארץ ישראל יש פה כמה שרוצים לעשות לנו גיא צל מוות. יש כאלה שמגדירים לעצמם באמנה שלהם, של החמאס, שהם רוצים לחלוטנו. בושה, חרפה, זה לא ממש מזעזע, אבל זה החלום המטורף שלהם, כחלוטין. והערבים פה לא שונים מהם, הם מתואמים איתם. אין להם יכולת, ברוך השם. ברוך השם שאין להם יכולת. ברוך השם, אבל זאת המציאות. ואנחנו עומדים כאן, ואני רואה את כל האנשים שבאו לעזור. מכל הארץ, נוהרים לפה לעזור. מי שבא לפה בעצמו, ומי ששולח לפה אוכל, ומי ששולח לפה משחקים, ומי ששולח לפה פירות, ומי ששולח לפה חיבוק, ומי ששולח לפה תפילה, זה נפלא לראות את עם ישראל מגיע לפה, מתגייס לעזור. כן, כי פה קו החזית. קו החזית הוא פה, קו החזית הוא בחיפה, קו החזית הוא ביפו, באקו, בכל הערים המעורבות. זה קו החזית. קו החזית הוא מול החמאס מעזה. יש לנו קו חזית מול אלה שרוצים לחלוטנו. אין איזה מילה אחרת. זאת לא הפגנה, זה לא מאומות אלימות. אנשים פשוט רוצים לחלוט אותנו, ומתחילים ברחבים, ומתחילים בתי הכנסת. אנחנו ננצח. אנחנו ננצח מכיוון שאימו אנוכי בצרה. זה לא מלחמה בנו, זה מלחמה בו. כל מי שמרים יד על ישראל מרים יד על מי שאמר והיה העולם. אנחנו פונים אליו ואמרו לו, ריבונו של עולם, הם מתכוונים אליך, הם רוצים להפר את ההבטחה שלך, הם רוצים להפר את הברית שלך ואת השבועה שלך. ריבונו של עולם, הודע שיש לך אוהבים בעולמך. ריבונו של עולם, תראה לכולם שאתה אוהב אותנו, שאתה עוזר לנו, כמו שעזרת לנו 74 שנים, כך תמשיך לעזור לנו, ונראה את מפלתם, ויצמח ישראל וניצח ישראל, אמן ואמן.